אני מתבונן בבר כוכבה הגיבור הנערץ על כל כך שמתברר שאתה לא רוצה לשמוע, שלא הבין כלום במדינאות, היה בור ועם הארץ, לא ידע מה קורה בעולם, ואמר, וואה, הם מסובכים אצל הפרטים, יש כאן הזדמנות פוליטית. זה הגיבור שלך? מבחינה טקטית, הוא היה גיבור. מה תעשה? הוא היה גיבור. אתה מתעניין בטקטיקה או בהסתכלה? אתה דיברת בתוכניות אחרות על חברון. אם אתה אומר לי, אם אתה אומר לי שבר כוכבה שגה, שגיאה, אני לא רוצה להשתמש במילים חריפות יותר. למה? כי מסתבר שהוא, כי הוא העריך שהוא יכול להצליח. עכשיו תראה, השאלה היא... אבל אולי תמיד תסתכל למול האופציה האחרת שלא להילחם. או, זה בדיוק מה שבאתי לומר. השאלה גדולה, תראה, גם אתה... אז בוא אני אגיד לך מה היה קורה. אנחנו לא דנו... בוא אני אגיד לך מה היה קורה. אנחנו לא דנו בשאלה למה הם יצאו למרד הזה. בדיוק. או, אבל זה... אבל אתה לא יכול להוציא את כל הסיפור מהקשר. אני לא נכנס כרגע, אני לא נכנס לשאלה. אני לא נכנס. תראה, אתה בא ואתה אומר לקבוצה, אתה אומר, תשמע, אין מילה ואין שבת. נכון. ואתה בא ואתה אומר, אוקיי, עכשיו השאלה היא נשאלת... יש ויכוח אדיר, האם הגזרות היו לפני או אחרי? אני לא נכנס כרגע. אבל מדוע אנשים, מדוע הארמנים חשבו שהם מסוגלים למרוד בטורקים? ועברו חוויה כזאת. החוויות האלה פתאום, מה שנקרא, misguided באנגלית. זאת אומרת, הם עשו מקח טעות. תשמע, זה לא המקרה הראשון שמרד נגמר בטבח, והיו מרידות שהצליחו, והיו מרידות שלא הצליחו, כולל המרידה האמריקאית, למשל. אבל, השאלה שאתה עכשיו שאלת, מה היה קורה אם לא, זו השאלה החשובה. מה היה קורה אם בן גוריון לא היה מכריז על המדינה? הוא אמר בעצמו, נחכה עוד 2,000 שנה, זה מה שהיה קורה, נכון? הוא היה מבין, הייתה לו חשיבה היסטורית. וכמו שאמרתי, אתה חייב בשלב מסוים לסמוך על האינטואיציה של המנהיג. מה אמר לעצמו בר כוכבה? אני מנסה לומר בראש, אין מילה, אין שבת, אין עם יהודי, עדיף מותנו מחיינו.